הרמב"ם אומר, וצריך לברך ברכת חתנים קודם הנישואין. מה זה הנישואין? הנישואין זה החופה. כשנכנסים החתן והכלה לחדר אחד ומתייחדים שם, זה נקרא נישואין, כמו שכותב הרמב"ם בהמשך. כותב הרמב"ם בתחילת הפרק הזה, שאסור, הכלה אסורה לבעלה, עד מתי? עד שיביא אותה לתוך ביתו ויתייחד עמה ויפרישנה לו. בייחוד זה הוא הנקרא כניסה לחופה, והוא הנקרא נישואין בכל מקום. מה שאנחנו קוראים נישואין, זה הפירושו של נישואין. שהכניס אותה לביתו, יתייחד עמה ויפרישנה לו. זה נקרא שמו נישואין. כותב הרמב"ם, לפני שעושים את הנישואין האלה, לפני שמכניסה לתוך ביתו, צריך קודם כל לברך ברכת חתנים. מהי הברכה הזאת שנקראת ברכת חתנים? מכתיב לנו כמה רמב"ם על כל השישה ברכות שמברכים את החתן והכלה, ואחר כך כותב הרמב"ם, ואם יש שם כוס של יין, מביאים כוס של יין, מברך על היין תחילה, מסדר את כולם על הכוס, ונמצא מברך שבע ברכות. הברכות ששייכות החתן והכלה בעצם הן שש ברכות, ועליהן מוסיפים כוס של יין, אם יש כוס של יין. ואם אין כוס של יין, יכול להביא כוס של שיכר, מביא בירה, ברך שהכל יהיה בדברו. ואחר כך מסדר על הבירה, על הכוס של הבירה, מסדר על זה את הברכות האחרות של החופה. המקור הזה שאנחנו צריכים להביא יין לחתונה, זה לא מובא בתלמוד. אין לנו בכל התלמוד, כך כותב רבנו תם, אין מקור בתלמוד כוס של ברכה בשש ברכות, ברכת חתנים. בהיגו רב יהודאי גאון, כך כותב רבנו תם. המקור של זה הגאונים. רב יהודאי גאון התקין שעשו כוס של יין בזמן החופה, שעליו יברכו שש ברכות. והטעם מכך הוא, כי כל דבר שאנחנו רוצים לתת לו חשיבות, אנחנו מביאים בשבילו כוס של יין. בקידוש אנחנו מביאים כוס של יין, מראים את החשיבות של הקידוש. בברית מילה גם כן מביאים כוס של יין, עושים את הברכות על היין. בדיון הבן מביאים כוס של יין, מברכים על היין. כל דבר שרוצים לתת בו שמחה יתרה, לתת לו חשיבות, מביאים כוס של יין. ולפי הסוד יש לזה עוד עניינים. כוס של ברכה. הכוס זה גימטריה אלוקים. וזה מחזיק הברכה. הזוהר יש לו דרשות על העניין הזה של כוס של ברכה. וכמו שדיברנו שהחתן והכלה, הקשר שביניהם הוא מבוסס על שלושה חלקים. שראשי תיבות שלהם הוא יבוק, יחוד, ברכה, קדושה. אז חלק מהברכה זה השבע ברכות שאנחנו אומרים, אבל גם כוס של ברכה, שזה הכוס שמחזיק את הברכה. ובכן, כותב הרמב״ם שהברכות האלה צריכות לעשות לפני החופה. מה הטעם? מדוע הרמב״ם כותב כך? מה אכפת לי מברך אותה לפני החופה ואחרי החופה? אז יש בזה שני טעמים נאמרו בבית יוסף. טעם אחד כותב בבית יוסף, משום שצריך לברך עובר לעשייתן. משמע מכך, שאלה הברכות הן נקראות ברכת המצוות. כי מתי אני אומר את הכלל הזה, שהברכות צריכות להיות עובר לעשייתן? דווקא בברכת המצוות אני אומר את זה. ועוד טעם מביא בית יוסף, בשם הר"ן, באמת ככה כותב גם כן הרמב"ן בספר תורת האדם, שהברכות האלה הן אומנם נקראות ברכות השבח, לא ברכות המצוות, אבל מכיוון שהרמב"ם סובר שהחופה צריכה להיות חופה שהיא ראויה לביאה, ספק בגמרא במסכת כתובות בדף נ"ד, האם החופה צריכה להיות ראויה לביאה או לא צריכה להיות ראויה לביאה? הרמב"ם פוסק צריכה להיות ראויה לביאה. והרי כתוב במסכת כלה, כלה בלא ברכה אסורה לבעלה כנידה. אז אם הוא מכניס אותה עכשיו לחופה והיא נידה, והוא לא ברך שבע ברכה, כמו נידה, אז היא כמו נידה, כי כלה בלא ברכה אסורה לבעלה כנידה. ולכן כתוב הרמב"ם, תברך שבע ברכות לפני החופה, ועכשיו תכניס אותה לחופה, היא מותרת כבר, נאמרנו. אז עכשיו היא נקרא, החופה הזאת נקראת שהיא ראויה לביאה. כמו שבעניין של נידה, כותב הרמב"ם, שלא עושים חופה בזמן שהיא נידה. ואם עשו חופה כזו בשעה שהיא נידה, לא חלה החופה, לא תפסה. העניין הקניינים שהחופה היא גומרת לאותם עניינים, כגון לעניין שאם הוא כהן, מותר לו להתאמה לאשתו. אז אם היא הייתה נידה, לא תפסה החופה הזאת. והוא כהן, אם היא נפטרה,
אסור לו ללכת לארבעה, להיכנס לתוך ארבע עמות של המיטה. אסור לו להיכנס לתוך בית הקברות. וכן העניין מעשה ידיה, היא מרוויחה כסף, אז הוא אומר מעשה ידיה שלו. לא קנה את זה עדיין. למה? לא הייתה חופה. לא, הוא אומר, עשינו חופה, מה לא עשינו? תראה, עשינו חופה. וגם בא לביתו. אבל חביבי, עדיין היא לא טהורה. החופה שהייתה לא ראויה לביאה. לא ראויה לביאה, אז הוא כן, לא יכול, לא קרה הקניינים שקשורים לחופה. לא מפר את נדריה. הבעל מפר נדרי אשתו. אבל הכוח של הבעל להפר את הנדרים זה רק אחרי החופה. לדעת הרמב"ם, אם הייתה חופת נידה, לא יכול להפר את נדריה. רק יש מחלוקת בדעת הרמב״ם, אם נכנסה לרשותו אפילו שלא הייתה חופה, בזה יש מחלוקת. וגם בזה, ונכנסה לרשותו, יש אומרים שצריך שגם שם תהיה ראויה לביאה. זה עניין בפני עצמו, הרמב״ם כותב בהלכות נדרים, פרק י"א, שבשיצאה מרשות הבעל, הבעל אינו מפר את נדריה. כי כל עוד שהיא ברשות הבעל, האבא זאת אומרת, כל עוד היא ברשות אביה, אביה מפר את נדריה. כשהיא קטנה, עד שהיא נערה, אביה מפר את נדריה. אחר כך שהיא בוגרת, כבר לא יכולה להפר. אבל כשהיא קטנה, הוא מפרה. אז אם היא יצאה מרשות האב, איך יצאה מרשות האב? כותב שם הרמב״ם, מסר אותה האב לבעל. או שמסרו אותה שלוחי הבעל, שלוחי האב, מסרו אותה לבעל או לשלוחי הבעל. זה נקרא מסירה. אפילו שלא הייתה חופה ממש, רק מסרו אותה לידיהם. אפילו הם עוד הולכים בדרך, מביאים אותה מהשדה תעופה, הלכו לקבל את פניה, ואלה שהביאו אותה חוזרים במטוס, חוזרים חזרה. או ברכבת, הביאו אותה לתחנת הרכבת, הם צריכים לחזור, מקבלים אותה שלוחיו של הבעל, ואלה שהביאו אותה שלוחי האב, חוזרים למקומה. המסירה הזאת מידי שלוחי הבעל לשלוחי, משלוחי האב לשלוחי הבעל, זה כבר נקרא שמו מסירה לעניין ירושה, שהבעל כבר ירוש אותה. אפילו שלא הייתה שם חופה עדיין. מה עשה חופה? יורש? יורש אותה. מדברים שהיא כבר מקודשת. כבר שהיא מקודשת, אפילו שלא עשו חופה, הבעל יורש אותה. כי חופה לא תלויה דווקא, הירושה לא תלויה דווקא בחופה. הירושה תלויה, במה היא תלויה? בזה שמסרו אותה לרשות הבעל. נכנסה לרשותו, הבעל יורש אותה. ויש שאומרים שגם לעניין התרת נדרים זה אותו דין. גם לעניין הפרת נדרים שהאבא יכול להפר את נדרי אשתו, במה זה תלוי שהבעל יכול להפר את נדרי אשתו? במי זה תלוי? במסירה. בזה ששלוחי האב מסרו אותה לידי שלוחי הבעל, או האבא מסר אותה ישירות לבעל, המסירה הזאת היא כבר נותנת העברת כוח. זה כמו שהם עושים העברת כוח. האבא כבר לא יכול להפר את נדריה, יצאה מרשותו. מי יכול להפר את נדריה כעת? הבעל יכול להפר את נדריה. ויש אומרים ששניהם לא יכולים להפר. לא האבא יכול להפר את נדריה, ולא הבעל יכול להפר את נדריה. האבא לא יכול להפר את נדריה, למה? יצאה מרשותו. והבעל לא יכול להפר את נדריה, למה? עוד לא עשה חופה. היא אמנם נכנסה לרשותו, אבל עוד לא עשה חופה. יעשה חופה, אחרי כן יכול להפר את הנדרים שלה מהחופה או לאבא. וכל הנדרים שהיא תעשה, בני ובני, שזה מזמן מסירת האבא, עד כניסתה לחופה, כל הנדרים האלה, אף אחד לא יכול להפר. צריכה תרת נדרים, צריכה ללכת לחכם. יעשה לה בדין, יעשה לה עקירת הנדר, נמצא לה פתח של חרטה. אבל לא יכול הבעל להפר, ולא יכול האבא להפר, כי יצאה מרשות האבא, ולא נכנסה לגמרי לרשות הבעל. אז אחרי שניהם לא יכול להפר. זה מחלוקת לדעת הרמב"ם, אחרי שפרש דבריו שם בהלכות נדרים. אז לעניין ירושה, זה תלוי במה זה תלוי? במסירה. המסירה עושה את הקניין לעניין ירושה. לעניין נדרים, אנחנו יודעים עכשיו שיש מחלוקת, יש אומרים שהמסירה מספקת, ויש אומרים שצריך חופה. מה יש נשאר עוד? איזה דברים נשאר עוד? להתאבל. לעניין כהן שמותר לו להתאמה לאשתו, זה תלוי במה? ממש בחופה. צריך שתהיה חופה. אם לא הייתה חופה והיא נפטרה, אפילו שהיא מקודשת לו, הוא לא יכול להתאמה לה, אסור לו להתאמה לה. גם ישראל? ישראל מותר להתאמה, לא בעיה שישראל יתאמה למתים. להתאבל זה לא בעיה, בעיה להתאמה לה, שיש איסור לכהן להתאמה לה, זה האיסור. הכהן לא יכול להתאמה למת, לנפש לא להתאמה בעמל. כי אם נשארו הקרוב אליו, מי זה שארו הקרוב אליו? זו אשתו. אבל איזו אשתו מדובר כאן?
אשתו שכבר נכנסה לו לחופה, נכנסה לחופה, לא רק קידש אותה, אלא גם נכנסה לחופה, היא נשואה. יש מקודשת ויש נשואה, היא צריכה להיות נשואה, דהיינו שנכנסה לחופה, ואז אם הוא כהן, מותר לו להתאמח. אז כותב הרמב״ם, שאם החופה הזאת הייתה חופת נידה, אז לא קנתה החופה הזאת. זאת אומרת שאם הוא כהן, עדיין אסור לו להתאמח. אפילו שהיא כבר באה לביתו. אסור לו להתאמח. למה? מכיוון שהחופה עוד לא הייתה חופה גמורה. היא לא הייתה טהורה באותה השעה. ואם ישראל כבר... ישראל זה לא בעיה שיתאמח. לא, לא, לא. אבלות, אבלות. יכול לשבת, זה לא בעיה לשבת. הבעיה כאן זה לעבור לאיסור התורה. למה ש... אשתו צריכה מן הגט. צריכה להיות. מתי? יש את איש. אם היא רוצה לצאת, היא צריכה גט. היא מקודשת. רק השאלה כאן זה לא לעניין הגט והקידושין. השאלה פה זה לעניין הדברים שהחופה היא הגומרת. יש דברים שהם לא תלויים רק בקידושין. במה הם תלויים? בחופה. אז למדנו שהירושה תלויה במסירה. נדרים זה מחלוקת, יש אומרים במסירה, יש אומרים בחופה. אבל מעשה ידיה של האישה שהם שייכים לבעלה, ממתי זה מתחיל? קידושין. שעת החופה. במסירה. אם לא הייתה חופה, אם לא הייתה חופה, עדיין מעשה ידיה שלה. רק ייחוד. זה שהכהן מתאמה לה, מתי זה הכהן יכול להתאמה לה? רק בשעת החופה. גם בעניין תוספת כתובה. מה זה תוספת כתובה? אנחנו בכתובה כותבים מה שחכמים תקנו, זה 200 זוז. חכמים תקנו 200 זוז לבתולה. אבל הוא רוצה להוסיף. מה זה 200 זוז? היום זה לא הרבה כסף. אז הוא רוצה להוסיף. כותב לו 18,000, 26,000. הוויה, יש כותבים כמניין בן, הוא רוצה בן זכר, בן אלפים. כן? כל אחד כמנהגו. טוב? בסדר. התוספת הזאת, הוא אמנם כתב לה כתובה. כתב לה אותה מיד אחרי הקידושין, כתב לה כתובה. אבל מתי היא קונה את הכתובה הזאת? מתי זה הופך להיות שלה? בחופה. ואם הייתה חופת נידה, לא קנתה. לא קנתה. אז אם למשל, חס ושלום, לא יבוא ולא יהיה, הלך לעולמו החתן הזה, היא לא תקבל עדיין את הסכום הזה של הכתובה. או אם גירש אותה, היא לא תקבל את הסכום הזה. למה? לא הייתה חופה. אם נפטר, יש ייבום? מה אתה שואל? ייבום יש, ייבום זה תלוי בקידושין. ייבום כן, אבל קניין... אם הוא נפטר. כן, פעמיים צריך להגיד, לא פעם, פעם אחת הוא מספיק. פעמיים לענות. ודאי שיש ייבום, אין ספק, זה תלוי בקידושין, כיוון שהיא מקודשת לו, אפילו המאורסת, שזה מקודשת של התורה. יש מצוות ייבום. אבל פה לא מדברים על עניין הקידושין, פה מדברים על עניין החופה. מה החופה עושה? מה עם הקנה? החופה היא גומרת קניין לעניין מעשה ידיה, לעניין תוספת כתובה, כמו שאנחנו עושים, לעניין הפרת נדריה לפי חלק מהשיטות, ואם לא הייתה מסירה לפני כן, אז היא גומרת גם לעניין ירושה, וכן לעניין תוספת כתובה, כמו שאנחנו רואים עכשיו, וכן כהן שנפטרה אשתו, אם מותר לו להתאמה לה או אסור לו להתאמה לה, זה לא דבר שתלוי בקידושין, אלא זה דבר שתלוי בחופה. אלא דברים שהחופה היא גומרת לעניינם. אז עליהם הנידון שלנו, שאם לא הייתה החופה הזאת, חופה ראויה לביאה, אז לא קנתה החופה הזאת. אבל כותב הרב המגיד, זה אם הייתה ממש לא תאובה. אבל אם רק לא ברך ברכת חתנים, לא ברך ברכת חתנים, אבל עשה את החופה. דהיינו, שבע ברכות הוא לא אמר. אבל עשו חופה. עשו חופה בלי ברכות. כגון שלא היה להם 10 אנשים, שלברך שבע ברכות צריך 10. אם אין 10, אי אפשר לברך. עשו חופה ולא ברכות. יחד אותה, יחד איתה, יפריש אותה לב. יחד איתה בטוח. אבל לא ברכות. מה, קנתה או קנתה החופה הזאת לכל העניינים כולם. כותב את זה הרמב"ם מהגיא. גם הרמב"ם מסכים בי. ירס וכנס לחופה. ולא ברך ברכת חתנים, הרי זו נשואה גמורה. הוא מברך וחוזר ומברך אפילו אחר כמה ימים. הברכות לא מעכבות. אז הברכות לא מעכבות לעניין הקניין, הקניין הוא קניין גמור. והחופה הזאת גמרה את העניין. אבל מה נאמר, מה שאמרנו מקודם, ברכות הן באות להתיר אותה. כל זמן שלא ברך עליה היא אסורה לבעלה כנידה. אז החופה הזאת לא הייתה ראויה לביאה, איך קנה אותה? זה הרב המגיד מיישב. זאת אומרת, יש הבדל, אם היא לא הייתה ראויה לביאה מצד עצמה, כגון שהייתה נידה,
שאז גם כן אסורה מן התורה, או שיש כאן רק בעיה מדרבנן. זה שהארוסה אסורה לבעלה, מה שיברך, זה איסור דרבנן. מן התורה היא מותרת. חכמים תקנו שיברך. אז כיוון שזה איסור דרבנן, זה רק לכתחילה צריך לברך לפני החופה. אבל בדיעבד, אם עשה חופה ולא ברכה, זה לא מעכב. החופה קנתה. ויש מפרשים, ויש מפרשים יותר מזה. יש אומרים שזה שצריך לברך לפני החופה, זה סך הכל עניין של לכתחילה. לכתחילה תברך לפני החופה, כדי שהחופה תהיה שלמה מכל ענייני היחוד, ברכה, כמו שאר. אבל בדיעבד, לא רק שהחופה הזאת גומרת העניין הקנייני, אלא החופה הזאת אפילו מתירה, אפילו מתירה את האישה לבעלה, אפילו שלא בלך. מה שאמרו, קלה בלא ברכה אסורה לבעלה כנידה, מה הפירוש בלא ברכה? בלא חופה, זה הפירוש בלא ברכה. בלא חופה, בלא ברכה, זה העניין. אנחנו רוצים להבין את הראש. אז אם הייתה חופה, אז נמצא שכבר נעשית מותרת. זה מחלוקת. האם צריך גם ברכה או מספיק רק חופה. היום אנחנו עושים את הכל. אבל הנפקא מינה זה יהיה במקום שאין להם עשרה אנשים ולא ברכו, האם תהיה מותרת לא תהיה אסורה לו. אז פה יש נידון גדול בפוסקים, ובזה יש ספק בדין הזה. אפשר שכיוון שזה מחלוקת בדרבנן, אז בדרבנן הולכים להקל. יש תשובת הגאות מימוניות בסימן י"ח, הוא כותב שהחופה זה הברכה. כך כותב הגאות מימוניות להדיא. מרן בבית יוסף בסימן ס"ב מביא את זה, מקשה על דבריו. אבל לא ברור במרן אם הוא לגמרי דוחה את דבריו מן ההלכה, רק מקשה על הראיות שלו. אז כיוון שזה לא דבר מוחלט במרן, יש קצת דיוקי לשון בשולחן ערוך שהוא סובר שהחופה היא המעכבת כאן. אז אחרי בדיעבד, במקום שעת הדחק הגדול שאין אפשרות להביא עשרה אנשים, אז יכול להיות שנאמר כאן ספק דרבנן להקל, יוכל לסמוך על המקלים בזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. צעק וברוך. תוכל מהחשב אומר, צעק קדוש ברוך.